השבוע בסדר חברתי. הממשלה החברתית מכה שוב. עובדי הקבלן יישארו עובדי קבלן. להיות מורת קבלן מדובר לעבוד בשכר שעתי ולא בשכר חודשי. 3.5 חודשים בשנה אנחנו לא מועסקים. באיחור של 18 שנים הרפורמה בבריאות הנפש יוצאת לדרך. אני כאיש מקצוע לא אוכל לתת את הטיפול המקצועי שאני יודעת שצריך לעשות. תיקוני תוואי גדר ההפרדה עולים מיליארדים למשלם המיסים. וואלה ג'ק כדוגמה. 6 million shekels tunnel. Tunnel that made only for one family. רמאללה בלילה, לא מה שחשבתם. I'll show you that the Palestinians really are the Latin people of the Middle East. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בשבת האחרונה, 14 ביולי, יצאו אלפי אזרחים לרחובות לציין מלות שנה למחאה החברתית. משה סילמן, אחד מנפגעי השיטה הכלכלית, בחר להביע את מחאתם של האזרחים המוחלשים באקט של הצתה עצמית. ההיסטוריה של מאבקי החירות שזורה בסיפורי הצתה עצמית, החל מיין פלח באביב של פראג ועד מוחמד בועזיזי, מחולל האביב הערבי, אשר התניע את המהפכה בתוניס. האם גם סילמן יירשם בדפי ההיסטוריה כאחד ממכונני המהפכה החברתית של קיץ 2012, או שמא ייזכר כקוריוז של מי שאינו חלק מהקנון הישראלי, אחד המוכר לרשויות הרווחה, ואף גרוע מזה, ניסה להתאבד בעבר. ולנפגעים נוספים מהשיטה הכלכלית. חתימת ההסכם בין האוצר להסתדרות העובדים בעניין עובדי הקבלן בחודש פברואר, לא הביאה לפתרון בעיית ההעסקה הקבלנית. נכון להיום, מועסקים בשירות המדינה באמצעות קבלני שירותים כ-400,000 עובדים. אלו מועסקים לרוב לפי שעות, בהיקף משרה משתנה, ועם סכנת פיתורים תמידית. להיות מורת קבלן בתוכנית הילה, מדובר לעבוד בשכר שעתי ולא בשכר חודשי. מדובר על זה ש3.5 חודשים בשנה אנחנו לא מועסקים. מדובר על זה שבחגים אנחנו לא מועסקים ולא מקבלים שכר. מדובר על זה שכאשר תלמידים לא מגיעים ואנחנו לא מקבלים שכר, בעצם זה אומר שזה לא תנאים לעבוד בהם. הצעת חוק האוסרת על העסקת עובדים במגזר הציבורי באמצעות חברות כוח אדם הובא השבוע לדיון בוועדת השרים לענייני חקיקה בכנסת. על סדר היום עומד היום חוק שכתבו עורכי דין מהקואליציה הארצית להעסקה ישירה. זהבה גלאון, חיים כץ ועוד חברי כנסת נוספים שחתומים על החוק הזה מעלים את החוק על הכנסת. והחוק הזה בעצם קורא להעסקה ישירה של כל אותם עובדי קבלן, עובדי מלכרים, עובדות סוציאליות ומורות חזרה להעסקה על ידי המדינה. כצפוי, הצעת החוק נדחתה. בתגובה אמרה חברת הכנסת זהבה גלאון, כי החלטת הממשלה מעידה שזכויות העובדים נמצאות בתחתית סדר העדיפויות שלה. החזון של נתניהו של משרדי הממשלה מצומקים ומופרטים עד העצם. ולנושא אחר. בתחילת חודש מאי, באיחור של 18 שנים, אישר הקבינט החברתי-כלכלי את העברת האחריות בטיפול נפגעי נפש עם משרד הבריאות לידי קופות החולים. קיימת תמימות דעים שהשירות שהמדינה העניקה למטופלים לקה בחסר. האם הרפורמה תביא עתה את הבשורה למטופלים? כתבה שהכין הלל אלוש. מזה שני עשורים, ענף בריאות הנפש נמצא תחת נטל כבד, ולכן מספק שירות מצומצם, הנגיש בעיקר לתושבי המרכז. אם חשבתם שלשירות הזה לא תזדקקו, חישבו בשנית. כך לדוגמה, איילת, עורכת דין מצליחה, שלקתה במחלת נפש בעקבות ריבוי לחצים בעבודה. אני רק רוצה לומר שבגיל 35 חוויתי בפעם הראשונה התמוטטות עצבים ומאז הוכרתי כבועת נפש. אני מטופלת במרפאה או בתחנה של בריאות הנפש בירושלים בתלפיות שנים רבות מאוד. איילת נהנית משירותי בריאות הנפש שמעניקה המדינה. אך השירות אינו זמין ונגיש לכולם, כי אין כסף להנגיש אותו. ככה, כאשר הממשלה רוצה להכשיר את הקרקע להפרטה של שירות ציבורי, היא יוצרת תחילת דימוי שלילי לאותו השירות. איך עושים את זה?
על ידי יבוש תקציבי עד שהשירות אינו מסוגל למלא את ייעודו. צמצום בכוח אדם, זה צמצום בתרופות, זה צמצום בתשתיות, זה צמצום בפיתוח. מעליות לא יכולות ויכולות להשתתק לשלוש וארבע חודשים ואף אחד לא יטפל בהם. 21 אלף דברים ייבשו את כל הביצה. מאז 1995 משרד האוצר מתנה כל השקעה בשירותי בריאות הנפש ברפורמה, מילת קוד להעברת השירות מאחריות משרד הבריאות לאחריות קופות החולים. המטרה של הרפורמה היא שהשירותים לבריאות הנפש יהיה להם אותו מעמד מאשר לשירותי בריאות אחרים. יתרון אחד זה שברגע שזה עובר לקופות, הפריסה הגיאוגרפית שלהם היא רחבה והן מחויבות על פי חוק, ואז הפער בין מרכז לפריפריה יקטן. יתרון השני, ברגע שהשירותים האלה עוברים לתוספת השנייה, זאת אומרת, זה הרשימה של שירותים שקופות החולים מחויבות על פי חוק לספק, גם מבחינת איזה שירותים, כמה, וגם מבחינת איכות סבירה ובזמן סביר, היתרון השלישי זה יכולת להפחית את המידה של סטיגמטיזציה של מי שמחלתו לא שייכת ליתר המחלות. ההחלטה על הרפורמה התקבלה, ועתה יש למדינה ולקופות החולים שנתיים להביאה ליישום. קופות החולים מצידן חוששות כי המדינה לא תפנה תקציב הולם ליישום הרפורמה, ולכן הן אלו שיצטרכו לממן אותה מסל השירותים הכללי, דבר שיביא לפגיעה בשאר שירותי הבריאות המסופקים לציבור. תמיד קופת חולים כללית אמרה שהרבה הרבה שנים שהרעיון של הרפורמה הוא רעיון נכון, שלא צריך להפריד בו בנטש, ושבעצם צריך לעבור. היא עמידה תמיד את התנאי בתנאי שיועמדו לרשותה המשאבים המשאבים הדרושים לעשות את זה. את הרפורמה לא כולם ממהרים לחבק. גורמים מקצועיים במוסדות שירותי בריאות הנפש דווקא מבקרים את המהלך. היום העובדים הם עובדי מדינה. אין להם שום שיקול חוץ משיקול ענייני במסגרת התקציב שיש לנו. עכשיו, ברגע שעוברים ברפורמה, יש סל. השיקול הדעת הוא לא שלי כמטפלת. אם עברת טראומה, מגיע לך עד 30 פגישות. אני כאיש מקצוע לא אוכל לתת את הטיפול המקצועי שאני יודעת שצריך לעשות. אני אגיד לבן אדם, אני מצטערת, גמרת את המכסה שלך, שלום. מתגובה לאותן טענות וחששות, משרד הבריאות מבטיח שלא תהיה פגיעה בטיב שירותי הבריאות ולא בזכויות העובדים. האם גם הפעם ישלמו העובדים את מחיר הרפורמה? רק ימים יגידו. ובמעבר חד, לאחרונה מגלה ממשלת ישראל יצירתיות גוברת בעיצוב פתרונות למציאות האבסורדית שהיא עצמה יצרה בשטחים. מסלילת כבישים פרטיים להתנחלויות ועד לניסור בתים והעתקתם. ביום שישי האחרון יצאו פעילות ופעילים לסיור בכפר וולג'ה הסמוך לירושלים, שם נחשפו לפתרון יצירתי נוסף שנועד להתמודד עם עוד מגבלה שיוצרת גדר ההפרדה. You're talking about a family of 5 people, 2 parents and 3 children, the oldest is not yet 11. So these 5 people will be surrounded with one wall completely. And how would they connect them to the rest of the village? It's 6 million shekels tunnel. Tunnel that made only for one family. And one end of the tunnel will be within their private wall, and the other end will be within the bigger wall of the village. So you can see the tunnel is already almost finished. It's only between walls, only between the private wall of the family here and the bigger wall of the village. That's all. So the family can go through. Now they have tried every single thing you could possibly think of. They tried to demolish the house, but they couldn't because the structure existed pre the state of Israel. And there are aerial images from the British time showing this structure, so they couldn't demolish it. עד היום ממשלות ישראל שפכו כ-2 מיליארד שקלים רק עבור תיקון תוואי גדר ההפרדה.
בצל המנהרות וחומות ההפרדה, פלסטינים מנסים ליצור לעצמם אי של שפיות בעיר המעלה שהפכה למרכז תרבות וחיי לילה. There was no nightlife before like probably 10 years ago and now more places are developed and we hope that more will come along. אקטיביסטים מהשטחים ומרחבי העולם עוזבים לרגע את המאבק בכיבוש ונהנים מחיי הלילה שהעיר מציעה. We have this big huge issue, the Palestinian Israeli conflict that has been going on for 64 years, you know? Which is the major thing in every single Palestinian person's life, you know? But by the end of the day, we are also a people who know how to have fun. You realize that you really need to change the reality into something that makes you feel your dignity as a human being. But at the same time, it doesn't like really hide away your feeling for being a human being and being able to enjoy your life. למרות האיסור הגורף על כניסה לשטחי A והרתיעה שקיימת אצל ישראלים מכל מה שקורה מעבר לגדר ההפרדה, יש כאלה שנוסעים לבלות בעיר הפלסטינית. For Israelis, it's like this. They're at first, sometimes they're afraid, but when they come first and they see that we Palestinians are normal people, don't believe the media. Just come here and see it as yourself. Next week we're gonna have a salsa party over here. I'll show you that the Palestinians really are the Latin people of the Middle East. בהחלט מעודד. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בשבוע הבא.